בשנת 2011. אבל אני פה לוקח את הטקסט הזה שאמרתי לכם, הטקסט הארוך הזה, שמ-113, זה בעמוד השני, שער דוד בונה אל עבר שקיעת החמה. ראינו. חמה שקעה בדיוק מולנו. ממולו נמצאים שערי הזהב שפונים אל עבר זריחת החמה. שער הרחמים. כן? מאחורי מקדש האדון. מקדש האדון בתקופה הצלבנית, כיפת הסלע. שנמצאים בתוך שער דוד, כלומר, נמצאים בתוך השער, כן? תשימו לב, אם פונים לצד ימין ברחוב שנמצא לפני מגדל דוד, אפשר ללכת להר ציון, יהיו מולים אל עבר הר ציון דרך משפה שנמצא שם, וזה רחוב הפטריארכיה הארממית שאנחנו מכירים אותו היום. עכשיו צריך לומר שכאן היום שער ציון מוביל לנוהר. מי שנכנס דרך שער ציון לתוך העיר העתיקה, מה הוא רואה? הוא רואה את החומה של הרובע הארמני מול הפרצוף. אין רחוב שמוביל לשם, אבל בתקופה הצלבנית יש רחוב מוביל לשער. יש שער שהולך לשם, רחוב הפטריארכיה מסתיים בשער שממנו יוצאים לעבר הר ציון, קבר דוד וכל הקומפלקס שאנחנו מכירים עוד לשם. לא. שאלו אם זה נמצא בתוך העיר, והתשובה היא לא. הר ציון, קבר דוד, כל המכלול הגדול הזה לא נמצא בתוך העיר הצלבנית, הוא נמצא בתוך העיר הביזנטית. דיברנו על זה ומעבירים את החומה מהאזור של דגל רימון, ולכן את החומה בגימי. רגע, אבל גם היום הרחוב הפטריארכיה מגיע לשער ציון. אבל הוא פונה ב-90 מעלות. אז אתה הלכת ישר, והיה לך שער. הם כינו את זה שער, תפקידכם. עכשיו, אני ממשיך. הרחוב הגדול שמוביל משער דוד, דוד, אל עבר שערי הזהב, נקרא רחוב דוד, כמו שבימינו, השוק. כן, אותו רחוב, אותו שם, הוא נקרא רחוב דוד, עד לחלפנים. איפה זה? נדבר. מה? מגדל דוד זה המרחוב המצפה. היה אחר. כן, אין מה לעשות, הוא שונה, אבל השער עומד פה פחות או יותר. איפה שאני עומד, נמצא השער, מתחיל השער. השער נמצא כאן, לא נמצא שם. איזה שער של החומה המרכזית? כן. עכשיו, עוד דבר, מצד שמאל למגדל דוד, כלומר במרחב הזה שאתם עומדים כרגע, יש כיכר שבה מוכרים כיתה. ופה אנחנו מתחילים עם התיאור הזה, כלומר, פה בכניסה ראים, יש כיכר שמוכרים בחיטה. שוב, דבר אופייני לצלבנים, סחורות עתירות נפח נשארות בחוץ. לא מכניסים את כל החיטה פנימה, משאירים אותם כאן בחוץ. עד שבנו פה את הארמון של מלכי ירושלים במחצית השנייה של המאה ה-12, הייתה פה גם תחנת קמח. עכשיו צריך לומר שאחת מהזכויות של האדונים הפאודליים זה שאנשים יקנו קמח בתחנה שלהם וישלמו בקמח, כי הכלכלה הפאודלית היא כלכלת חליפים בבסיסה, לא כלכלת כסף. כן, ישלמו בקמח, בחלק מהקמח, את התשלום על הקמח. וגם כן עוד חוץ זה הזכות שיופו את הלחם בתנור של האדון. וגם זה קורה, וגם זה קורה פה, אבל לזה גם על זה משלמים, אבל תכף אנחנו נדבר מה עושים עם כל הלחם הזה שפתאום מקבל המלך. אוקיי, בסדר, מה הוא עושה? 10 כיכרות לחם בסדר, אבל מה הוא יעשה עם 1,500 כיכרות לחם ביום? אוקיי, בואו אחריי בבקשה, אנחנו עכשיו...
אוקיי, אנחנו נמצאים ליד מסגד על יעקובי. זה נמצא בתוך כנסייה צלבנית. כלומר, כשהוא היה קטן זה היה כנסייה צלבנית. אחת משתי כנסיות שנקראות על שמו של יעקב. יש פה שני יעקבים חשובים בנצרות, אחד הוא השליח, אחד הוא אחיו של ישו, זה סיפור. לא ניכנס כרגע לכל הדבר הזה. אני רוצה להזכיר פה שני דברים לפני שאנחנו... מתחילים. תראו. בדרך זו, כלומר אני קורא מקודם, כן? אפשר ללכת להר ציון כי הוא מוליך לעבר הר ציון. בדרך זו בצידה השמאלי, מחוץ לפשפש, נמצא מנזר לאדוננו יעקב הקדוש מגליסיה, אחיו של יוחנן הקדוש האבנגליסט. אומרים ששם נערף יעקב, לכן שנמצא שם מנזר. היום זאת הכנסייה הארמנית הגדולה. מי שנכנס לשם נכנס דרך פשפש. כלומר, מה שכתוב פה זה מה שיש, כן? היום. וכמובן שהכנסייה שם והכל מתאים, כן? עכשיו, בנוסף לזה יש פה טקסט נוסף שאני הדפסתי. הבאתי לכם טקסט שהוא טקסט ארוך ואנחנו לא נעבור על כולו. הוא טקסט נורא מעניין שהוא עוסק ב... ב-25 תנורים. ופה יש, כן, אלה שמות התנורים הישנים. התנורים האלה נקנו על ידי מלך ירושלים במתנה לכנסיית הקבר. ובמשך לשאלה, מה עושה המלך עם כל כיכרות הלחם שהוא מקבל, הוא אומר, הוא לא צריך את הלחם הזה, אבל כנסיית הקבר מטפלת בצליינים, אז היא לוקחת את הלחם שמשלמים בעבורו החופים, מתוך 100 כיכרות היא לוקחת 15, ויש פה 25 תנורים, זה די הרבה, הדברים האלה ניתנים לצליינים שמגיעים לבקר בירושלים. אחד מאלה שקראו להם בלדווין, היו חמישה כאלה. בולדווין. כן. בולדווין. כן. אז הם, תראו, וזה מסודר בסדר גיאוגרפי פחות או יותר, בניגוד לכיוון השעון, תחילה בשכונת דוד. פה, באיזשהו מקום, תנור אחד. מול ביתו של, מול השער של יעקב הקדוש, או זאת, או אחרת, תנור אחד. מול ביתו של רוארדה קסטלן, תנור אחד. מה זה רוארדה קסטלן? קסטלן הוא מפקד המצודה. אז היה לו בית, כנראה שפה בסביבה, מול הבית שלו היה תנור. עכשיו תשימו לב למה שקורה פה. דבר ראשון, אפשר לראות את זה ואני לא הולך עכשיו להיכנס לכל הטקסט הזה, שברחובות הראשיים של ירושלים אין תנורים. כן? מישהו דאג לכך שתנור בסך הכל הוא מפגע. הוא מפגע גם בגלל שיש שם תור. כן? אנשים, כולם מכירים את הסיפורים על אלה שהיו הולכים לבשל את החמין ואת הזה ואת הלחם ואת הזה. זה דבר שנאספים שם, מדברים. אם רוצים לאפשר מעבר נוח של אנשים, תנור זה מפגע. עכשיו הוא גם כן מפגע, הוא גם תברואתי וגם תעבורתי. ולכן על הדרכים הראשיות של ירושלים הצלבנית אין תנורים. כלומר, מישהו הזיז אותם, כן? שמו אותם בצד. לעולם אותו דבר. כן, הם דאגו לזה שהם יהיו מחוץ לעסק הזה. הדבר השני שהם עשו, הם לקחו את הלחם שנאפה, וחמו, היה גבול לכמות הלחם שהמלך יכול היה לאכול, ונתנו אותו לצליינים. עכשיו, זה סיפור ענק. אנחנו לא ניכנס פה לכל הסיפור של הצליינות לירושלים, אנחנו נדבר על זה, כי נדבר על זה הרבה, כי אין מה לעשות. נשמת אפה של ירושלים הצלבנית זה הצליינות.
המון אנשים מגיעים לפה, המון אנשים הולכים פה, המון אנשים מסתובבים פה, והסיפור הוא שפרט להוצאות הנסיעה בפועל, הם נכנסים תחת ההגדרה של עני. כן, מי שמכיר את או מי שרשאי להנות מהצדקה. כן? יש לאגוסטינוס הקדוש, שחי במאה הרביעית, הגדרה מי הוא זה ואיזה הוא אשר רשאי להנות מהצדקה. ובין שאר הדברים שמופיע שם, מי שאין לו קורת גג. ומי שצליין בהגדרה אין לו קורת גג, ולכן הוא רשאי ליהנות מהצדקה, ולכן גם כן צליין יכול להגיע מכל מקום לכל מקום. ברגע שהוא נמצא במקום, הוא נהנה מהצדקה. כלומר, הוא יכול לחיות את חייו בחינם. עכשיו, יש גופים שונים בירושלים. יש את המסדר ההוספיטלרי, שעוד נאמר עליו כמה מילים מאוחר יותר. ויש את כנסיית הקבר, ויש את כנסיית קבר מרים שבעמק יושפת, ועוד כמה וכמה גופים כאלה, שמטפלים בצליינים, מאחסנים אותם. מי שמכיר את אולמות האבירים בעכו, אולמות שינה גדולים כאלה, אנשים ישנים על מחצלות, ושם הם מקבלים שם מקום לישון ומנת אוכל ביום. ופה יש מה לעשות עם הלחם הזה שנעופים בתנורים של ירושלים. עכשיו, נקודה שאני רוצה לדבר עליה גם היום וגם לעתיד, כן, אנחנו תוך כדי זה שאנחנו נלך היום ונלך והלכנו בשבוע שעבר, אנחנו נפנה את תשומת הלב לדברים שדיברנו עליהם, כל מיני cross reference. אז פה המסגד הזה הוא מסגד משמעותי בירושלים הממלוכית. אנחנו לא נגיע לפה בסיום של ירושלים הממלוכית, אז תזכרו שהיינו פה. בסדר? איך לא מסגד? מסגד יעקוב. כן, בתקופה הממלוכית הוא נקרא זוויית יעקוב אל עג'מי. יעקב זה יעקב. אחי ישוע. לא, לא אבינו. לא, ממש לא. אתם מגיעים? תעזוב קצת מקום לאנשים, אני רוצה להפנות פה את תשומת הלב לדלת הזאת. תסתכלו כשאתם עוברים פה בצד ימין, יש כאן דלת, כן? שכתוב פה שזה של יוחנן וואטאבר. אבל, כן, טוב, זה סיפור ארוך. אבל אני רוצה, אני מבקש שקט. אני קורא את הטקסט. שוב המעבר, כן, בסדר, רבותיי, תעשו מה מקום לאנשים. כשממשיכים ברחוב דוד מצד שמאל, כן, אילו המשכנו ישר ולא עשינו את הסיבוב הקטן הזה, נמצא רחוב ששמו רחוב הפטריאר. זה מה שהיום קוראים לו רחוב הנוצרי. כי הפטריארכים שכנו בראש הרחוב, ותכף אנחנו נדבר על זה. מיקי, אין לי שעה בסיסטורית, אז לא שומעים אותך מאחור. למה שומעים? מי שפה שומע, מי שמאחור. אוקיי, תודה. אוקיי, נחכה עוד קצת. אוקיי. כשממשיכים ברחוב דוד מצד שמאל נמצא רחוב ששמו רחוב הפטריארך, מה שהיום קוראים לו רחוב הנוצרים, כי הפטריארכים שכנו בראש הרחוב. וזה גם נראה תכף. בצד ימין של רחוב הפטריארך יש שער שממנו נכנסים להוספיטל, כן, ההוספיטל של יוחנן הקדוש, פה בכניסה. זה לא השער הזה, אבל זה פחות או יותר במקום הזה. כן? לאחר מכן יש פתח שממנו נכנסים למנזר של כנסיית הקבר, אולם זה איננו השער הראשי. אני עוד מעט אפנה את תשומת לבכם כשנעבור לידו לפתח הנוסף של כנסיית הקבר. כנסיית הקבר מכיר את האיתורים האלה, דמויי הקריות שרואים פה, הם מוקרים לכניסה הראשית לכנסיית הקבר. הכניסה הזאת היא כניסה חסומה, כמו שכותב המדריך הלאומי הזה, כן?
זה איננו השער הראשי. זה איננו השער הראשי, במפורש לא, אבל במפורש ניסה ואפשר לראות אותה. שוב. הטקסט בין 800 כמו שאתם רואים ו... מעבר בבקשה, מעבר. אתה לא יודע מה יהיה בשבוע הבא. קודם כל. בדיוק. אולי בטעות המשיח שלכם יבוא שוב. יש פה טקסט נוסף שאני לא צילמתי לכם, לא שלחתי לכם. הוא טקסט שפרסם תעודה וואקס, שפרסם יהושע פרנקל. בחוברת קתדרה 65. וזה התרגום של יהושע פרנקל. אלה הם הנכסים אשר תרם, הקדיש וייחד האדון המפואר, המלך המנצח, מאחד דבר האסלאם, מדכא עבודת הצלב, מתקן העולם והדת, צלח הדוניה והדין, כלומר סולטן האסלאם והמוסלמים, בחיי שלטונו של אמיר המאמינים, וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. זכותו תגן עלינו. הוא הקדיש את כל המבנה הידוע בשם בית הפטריארך אשר בירושלים הנאצלת וכל אשר שייך לו. עכשיו הנה, צמוד לכנסיית הקבר מצפון היה ארמון הפטריארכים. שוב, קראנו את הטקסט, הפטריארכים שכנו בראש הרחוב. אז הנה מה שהיה, היה פה הארמון של הפטריארכים, הכניסה אליו הייתה בראש הרחוב. הגענו לראש הרחוב, רחוב הנוצרים מסתיים, והנה הכניסה היום, שהיא כמובן של חנכת הסלחיה, אחד ההקדשים שהקדיש סלאח א-דין. סלאח א-דין עשה מאמצים לאסלם את ירושלים, כמה וכמה דברים מאוד חשובים שהוא עשה במהלך השלטון הלא ארוך של האיובים כאן. אז בין השאר הוא הקדיש את סנטה אנה והפך את זה למדרסה, והקדיש את בית הפטריארך והפך את זה לחנקה, ועוד כמה דברים הוא עשה. כן, הדבר הראשון שהוא עשה, הוא גרר את הצלב שהיה מעל כיפת הסלע, הוא גרר אותו ברחובות. עשה באמת כמה וכמה צעדים שתכליתם הייתה לאסלם מחדש את ירושלים. אז בין השאר הוא לקח את בית הפטריארך. עכשיו זאת נקודה חשובה, בגלל שסלאח א-דין חוזר, הוא מעניק לנוצרים המקומיים את הזכויות שהיו להם לפני. כלומר, הוא מעיף את הצלבנים ונותן ליוונים האורתודוקסים, לארמנים, לכל מיני, את הזכויות. מי שנכנס לכנסייה הארמנית, ממש בחצר שלה, כן, לשם לא צריך תאומים ולא צריך שום דבר, נכנס לחצר, רואה שיש קבר של פטריארך בשם אברהם שנקבר ב-1192 והוא לבד. והנקודה היא שהצלבנים לא נתנו לפטריארכיות, לא היוונית אורתודוקסית ולא ארמנית ולא אחרות, להיות בירושלים. היה פטריארך אחד והוא היה לטיני. וכשהגיע סלאח א-דין, סלאח א-דין מחזיר סדרי בראשית, אבל, וזה אבל גדול, הוא מחזיר את הכנסייה נטו, בלי הרכוש שלה. הטקסט הזה הוא טקסט נפלא, מאוד מופלץ. אפשר להיכנס היום לכל גיליונות קתדרה 125 למאמרים שם, ב-65 מאמר של יהושע פרנקל, יש שם את הטקסט הזה. אני אתן לכם כמה טעימות של מה הוא כולל, כדי שיהיה לכם זה, כן, נכס נוסף אשר הוקדש הוא חלקת האדמה הידועה בשם ארדל בקעה, המוקפת מכל עבריה. הגבול הדרומי מגיע עד גדר אבן הנמצאת ממזרח מערבה ומפרידה בינה לבין אדמות כרם שחלקו נטוע עצי זית, ובתוך זה קו גבול זה מטר, רגע, וזה נשלל בבקעה. ואחר כך בגדר אבן זה צומח עץ הגס, והיא מפרידה בין אדמות בקה ובין אדמות בית צפפה, והדרך מוליכה אל צור בחר,
ואתם מבינים, זה דברים שאנחנו מכירים. את כל הנכסים, הנכסים של כנסיית הקבר, הוא נותן את הבניין על ארבע קירותיו, הוא משאיר לנוצרים המזרחיים. זאת נקודה חשובה, אנחנו נדבר עליה בהתדמנות. מה היה ההיגיון שלו שהוא השאיר את הנוצרים בכל זאת? הם שיתפו פעולה או שהוא רצה לראות שהוא נאור או ש... שאלו מה היה ההיגיון של להשאיר את הנוצרים המזרחיים, יש לומר, כן, לא הנוצרים ה... הצרפתים והגרמנים. כי הם בעלי זכויות, כלומר הם מותר להיות נוצרי בעולם המוסלמי, זה לא... אבל אתה בן חסות. אתה בן חסות, אבל אתה מותר לך להיות בן חסות, זה כן. אז את זה הוא השאיר, אבל את האחרים הוא הוציא. כל תחנה. איפה עוד יש? כל תחנה. כל תחנה. מה הסגנון? אנחנו עוצרים פה רק לדקה. סליחה, רק נפתחו דרך לאנשים שיעברו. תודה רבה לכם כולם. אנחנו עוצרים פה רק שנייה אחת. אנחנו נמצאים ליד התחנה השביעית בדרך היסודית. אחת הבעיות שממש הדירו שינה מעיני הצלבנים הייתה שנסיעת הקבר מתוארת, או הצליבה מתוארת שהיא מתרחשת מחוץ לעיר. לא... תנו להתחיל לעבור. יאללה, עדנן. הנה. עדנן מלימה. חזו לי להעלת. אני אסיעה. הסבר היה שהעיר התפתחה וגדלה, והיום מה שמוקף לחומה זה לא מה שהיה מוקף פעם. על זה אבל אמרו שיש, כן, בספר נחמיה מופיעו שער הישנה, תורגם בלטינית לפורטה וטוס, כלומר השער הישן או שער הישנה, ופחות או יותר פה אני שוב מניח שלא מדובר במקשט הזה דווקא, אבל אמרו כשיוצאים לקרדו פחות או יותר, נמצאים, עוברים בשער שנמצא בחומה הישנה ושמשם יצא האדון לעבר הגולגולתה. כלומר, פה הייתה חומה בתקופה הרומית לדעתם. אגב, זה לא רחוק מהדעות של חוקרים בינינו, אבל זה... גלעד. הקבר מהקרדו, דיברנו עליה בסיור הקודם, אז הנה אנחנו הגענו. כאן היה המסגד. פה הוא נעצר, סלח. סוף הסיור, פה הוא נעצר, סלח. מה? לא סלח. הוא לא מסגד עומר. עומר אבן אל-חטאב. מסגד עומר, המקומי היה פה, איפה דיברנו? פה. כן, במקום הזה פחות או יותר, היית בסדר, יאללה. זהו, אז זה באמת הנקודה הזאת, אנחנו היינו בה בשבוע שעבר, ואני ברשותכם
רוצה לחזור פה אל הסיפור של הטקסט. פה אנחנו נמצאים כאן כלפי צפון, בעמוד הבא כבר למטה, יש שער שנקרא שער סטפנוס הקדוש. עכשיו אנחנו עוסקים במאה ה-13, תשימו לב, זה טקסט של המאה ה-13. השלטון הוא מוסלמי, לא צלבני. כשהצלבנים היו הכניסה במערב, שפה, אז הוא אומר, משער זה נכנסים הצליינים אל העיר וכל אלה שמגיעים מעכו לירושלים ולכל הארצות מהנהר ועד לים של אשקלון. מחוץ לאדון, לשער זה, מצד ימין, יש מנזר של האדון סטפנוס, דיברנו עליו. כשנכנסים אל העיר משער סטפנוס הקדוש, מוצאים שתי דרכים. הימנית מוליכה אל עבר שער ציון. מה זה שער ציון? לא, שער ציון. שער ציון זה השער הדרומי של הקרדו. מי שמגיע היום למגרש החנייה של הרובע, למטה יש מגדל שער מהתקופה האיובית. יש, כלומר, הקרדו יש לו שער בצפון, יש לו שער בדרום. אם אנחנו מדברים על הטופוגרפיה של ירושלים הצלבנית, אז יש שער אחד להר ציון מרחוב הפטריארכיה הארמנית, ושער אחד להר ציון, או ליתר דיוק, לכנסיית סן פטרוס עם גליקנטו, בדרום, מדרום לקרדו. שער ציון של ימינו, יוק, אין דבר כזה. כן, זה... מעבר לנער, או... כן. כן, אז השער הזה, יש שני שערים, או שלושה שערים, אחד הוא שער הבוסקאים שבו התחלנו את הסיור בשבוע שעבר בדרום, שער הבוסקאים, שער ציון, והשער שנמצא בקצה רחוב הפטריארכיה הארמנית, בתקופה הצלבנית קראו לו בלקר, שזה פירושו בצרפתית עתיקה, הגבעה היפה. אז אחת מוליכה ימינה אל עבר שער ציון שנמצא ממול לשער סטפנוס הקדוש. כן, פשוט. הרחוב מצד שמאל הרחוב מצד שמאל מוליך במישרין אל פשפש שנקרא פשפש הבוסקאים, רחוב הגייט בלשון ימינו, כן? והוא נורא מעניין, והוא עובר מתחת לגשר, כן? רחוב השלשלת של ימינו במאה ה-13 רואים את הגשר, כן? היום מי שהולך על רחוב השלשלת לא מרגיש שהוא על גשר, אבל בתקופה הצלבנית הגשר בלט לעין. איזה גשר זה? מעבר הספרים. זה המעבר שהולך לרחוב, לשער השלשלת. רחוב השלשלת עובר מעל קשת ווילסון. כן? עכשיו אני רוצה לומר עוד משהו. תנו לאנשים הטובים האלה לעבור סליף. דיברנו על השינוי של שער הכניסה לעיר. אתם מכירים את ירושלים לא רע. מה יצא לצלבנים מזה שהם שינו את הכניסה לעיר משער שכם לשער יפו? המרחק לכנסיית הקבר זניח,
כלומר, 50 מטר לכאן או לכאן, זה לא משהו שבשבילו משנים את הכניסה לעיר. אין שום סיבה עניינית טובה. אבל תשימו לב מה קורה פה. מה אומר הטקסט הזה? טקסט חביב. הרחוב שמוליך להר ציון נקרא רחוב סטפנוס הקדוש, להלן רחוב בית הבד, וממנו מגיעים אל החלפנים הסורים. כשמגיעים אל החלפנים הסורים יש מצד ימין רחוב שנקרא דרך הקבר הקדוש. שם נמצא השער למנזר של הקבר הקדוש, משם נכנסים אל הקבר ואל נכסיו. עכשיו, אי אפשר להיכנס לשם כרגע, כי לילה, אנשים הלכו לישון, אבל יש פה את האזור שנקרא דיר אל-סולטן, האזור האתיופי. עם כל המריבה שיש בין האתיופים לקופטים, אנחנו אותה נשאיר להזדמנות חגיגית, זה לא משהו ששייך לענייננו כרגע. אבל מי שמכיר את האזור האתיופי, רואה שרידים צלבניים בולטים. רואים אותם, רואים אותם בעין, אי אפשר לפספס אותם. כן, כותרות, קשתות, רואים את כל הבנייה הזאת. זה המנזר של הקנוניקים, או אלה ש... איך מישהו מגדיר את פעם? פלוגת המפקדה של כנסיית הקבר. מי שדואג לכך שכל כנסיית הקבר תתפקד. כלומר, זה נחמד שיש פטריארך, וזה נחמד שיש כמרים, אבל צריך לדאוג לאוכל ולמים ולצנרת ולביוב ולכל הדברים האלה. יש את האנשים האלה. הם חיים במנזר שנמצא היום באזור האתיופי. שנמצא פה ממש בצד שמאל, אי אפשר להיכנס אליו, הלכתי קודם לבדוק שמה בטעות שירו את הדלת פתוחה. הם בדרך כלל לא טועים בדברים האלה למרבה הצער, אז הדלת סגורה. אבל בסך הכל, זאת הכניסה לכנסיית הקבר, ואנחנו נמצאים בדיוק במקום הזה. עכשיו, מה זה הסיפור הזה של החלפנים הסורים? אני פשוט. עד שהגיעו הצלבנים, הכניסה לעיר הייתה בשער שכם. הגיעו צליינים ורצו להחליף כסף, החליפו אותו אצל אחריהם הסורים. כלומר, כל המערכת הכלכלית שנבנתה בטובתה של נסיעת הקבר עלתה בקטע שבין עיקר הכניסה לאזור הזה, פחות או יותר. כן, זה היה האזור הכי מפותח מבחינה כלכלית נוצרית בירושלים הקדם צלבנית. עכשיו, ב-1099, כשבאו הצלבנים וחבשו את ירושלים, אז הם טבחו במוסלמים וגרשו את היהודים, אבל הנוצרים המזרחיים לא. הנוצרים המזרחיים, הותר להם להישאר. בלי כמובן כל הממסד הכנסייתי שלהם וכל המערכת, אבל הם עצמם יכלו להישאר בירושלים. למה? לא. נערות דם בירושלים. כן, אבל אדם שמשפח היה אדם מוסלמי ויהודי. בעיקר. לא, כי גם כן המוסלמים זרקו את הנוצרים מירושלים לפני הכיבוש. נלך שנה קודם, הצלבנים כבשו את אנטיוכיה, וזה נעשה באמצעותו של בוגד, so called, נוצרי, שפתח להם את השער מבפנים. אותו. למדו את הלקח, הפיקו את הלקח מהר יחסית, אז נתנו לנוצרים, אמרו להם חבר'ה, נחמד, אבל בחוץ. אז הם היו מחוץ לעיר, אז לא טבחו בהם. אז כיוון שלא טבחו בהם, כשהם חזרו, הם קיבלו חזרה את הנכסים שלהם פלוס מינוס, ולא רצו לריב איתם. אז מה שעשו, שינו את שער הכניסה לעיר. אמרו, אתם החנויות שלכם תישארו פה, אין בעיה. אנחנו מעבירים את כל הפעילות הכלכלית לרחוב דוד. שם אין לכם נכסים, שם אין לכם חנויות, שם אנחנו עם זה. צריך לומר דבר אחד, כן? לכאורה הנוצרים נדפקו פה, אבל לא כל כך, בגלל שכמות הצליינים שהגיעה בתקופה הצלבנית הייתה כל כך גדולה שהיה לכולם. כלומר, גם אלה שהיה להם עכשיו
לא היה להם את כל הכמות העצומה של הצליינים שעברו שם, הם בכל זאת ידעו שאפשר לקבל שער יותר טוב אצל החלפנים הסורים, אז הלכו עוד 100 מטרים והלכו אליהם, כן? אז זה לא ששלחנו אותם לקחת שלושה קווי רכבת תחתית ולהחליף קדימה ואחורה. זה היה כדי, היה להם מספיק פרנסה. אז הנה, פה נמצאים החלפנים הסורים, ולפה סוגרים את השער. אבל כאמור, גם לפה יגיעו מספיק אנשים במהלך התקופה הצלבנית. כאמור, איפה שאנחנו הולכים, ממש איפה שאנחנו הולכים, על המדרגות האלה, נמצא הרחוב שנכנס למנזר של כנסיית הקבר, כן? עוד פעם, התיאור של, איך שהוא נקרא, לסיטה, כן, התיאור הזה, ממש אחד לאחד מה שאנחנו רואים היום, כתוב כאן, אפשר ללכת איתו, לא מתברברים. כלומר, ממש יופי של מדריך, אפשר ללכת איתו, אמין מאוד, יעיל מאוד, עוד מעט תתחיל להתבלבל, שיהיה לנו מעניין. אבל בסך הכל, זה הכניסה. מיקי? כן. כניסה עוד פעם. לפני הכיבוש הצלבני, השער יפו לא היה פעיל בכלל, או היה פשוט משני, או חצי חסום? שאלו מה היה מעמדו של שער יפו לפני התקופה הצלבנית, אז נאמר את זה ככה, לא יודע, אבל בכל מקרה השער הראשי היה פה. השאלה, מיקי, אבל היה שער. הוא לא היה סגור, היה שם שער. היה שער. כן? אגב, כאמור, שער צמוד לרחוב הפטריארכיה הארמנית, לא איפשהו היום, 150 מטר מזרחה. אבל כן, היה שם שער. עוד שאלות? הכניסה לכנסייה. כן. הייתה מפה או ש... לא. זה רק למנזר. שאלו לגבי הכניסה לכנסייה. תנו לה, כן, תנו לה דברות המכפדות האלה לעבור בבקשה. זאת הכניסה למנזר. הכניסה לכנסייה נמצאת מעבר לכנסיית אלכסנדר ניאבסקי. יש שם כניסה צלבנית מונומנטלית מאוד מאוד מרשימה, שם היא נמצאת. אנחנו כנראה לא נגיע אליה, כפי שהייתה סגורה בשבוע לפני שבועיים, כנראה היא סגורה גם היום. נסתדר עם זה. מיקי, רגע. אחרי התחנה השמינית עברנו ליד איזה מבנה שיש עליו צלב, מה זה היה? להגיד מבנה שיש עליו צלב באיזה ברובע הנוצרי זה קצת בעייתי, שאלו מה זה היה, אבל יש שם הוספיס ששייך לאחד המסדרים הנוצרים. סנט ג'ון. מה? זה מסדר של סנט ג'ון. על היועמי, כן. מיקי, הכניסה לכנסיית הקבר, או לכל כנסיית הקבר, במקור הייתה מפה. כן. כשמליטנד גמרה לשפץ, הכניסה הייתה משם. מתי המעבר? שאלו לגבי המעבר של הכניסה לכנסיית הקבר מהמזרח לדרום, כן, להיכן שהיא היום. יש לה כנראה שני שלבים. השלב הראשון זה השלב שבו הכנסייה נחרבת על ידי אל-חכם באמר אללה ב-1010, שאז נגרם נזק כבד לכנסייה. הכנסייה שמשקמים הביזנטים נמצאת כבר באזור המערבי יותר. לא ברור היקף ההרס, עד כמה באמת נהרס הכל, כי לא הכל נהרס, זה ברור לעין, גם היום אפשר לראות חלקים גדולים של הכנסייה שעומדים, שעמדו גם לפני כן, אבל כנראה שכבר במחצית השנייה של המאה ה-11 יש כניסה מדרום, יכול להיות שיש רק כניסה מדרום, אני לא בטוח בכך, אי אפשר לדעת את זה, כלומר הכניסה הזאת לא נחסמה פיזית. עד שנבנתה הכנסייה במתכונת הנוכחית, צריך להבין, כנסיית הקבר של ימינו היא קצרה יותר מאשר הכנסייה הביזנטית. הכנסייה הביזנטית, אנחנו נמצאים פה בכניסה מהקרדו, היה פה מה שקוראים לזה נרטקס, כלומר איזושהי מבואה ועוד כל מיני דברים, כל הדברים האלה לא שייכים לכנסייה הצלבנית, הם נשארו בחוץ. היא נגמרת באיזשהו חצי סיבוב שם למטה, ושם זה נעצר. כלומר, היא קצרה יותר. למה ואיך?
יש לזה כנראה בעיות של בעיות הנדסיות, כי הצלבנים מה שהם עשו הם הכניסו את כל כנסיית הקבר אל מתחת לקורת גג אחת, בעוד שהכנסייה הביזנטית היו שלושה מרכיבים שונים שכל אחד היה במצרים, אבל אני לא יודע לומר בוודאות מתי נסגרה הכניסה הזאת. כאמור היא לא נסגרה, הייתה פה כניסה גם בתקופה הצלבנית, אבל היא לא לפה, היא לשם. כן, פה למטה לא הייתה כניסה בתקופה הצלבנית, מהגרדו ככל הנראה לא הייתה כניסה לכנסיית הקבר. כן, אני איבדתי את הצפון. אוקיי, מאחוריך, כן, בערך. ולמי ששאל לגבי מה שיש כאן, יש פה... זה לא גליציה, נכון? כן, כל הגליציה. זאת חצר גליציה? בסדר, אוקיי, זה לא הייתי רואה. לא, שם הרוב היהודי. קראת רוב המוסלמים. טוב, עכשיו אנחנו צריכים לעבוד קצת קשה, בואו. אוקיי. אנחנו בדרך של שלט, נשים לכיוון שלך טוב, חברים, היינו קודם בשוק הצבעים, איפה שכל החבורה הזאת היא זמרה, אנחנו לא יכולנו להיות שם. אני ממשיך לקרוא את מה ש... את התיאור כאן. כשמגיעים אל החלפנים, היכן שרחוב דוד מסתיים. הנה, בדיוק במקום שאנחנו נמצאים בו ברגע הזה. כן? פוגשים ברחוב הר ציון. כי הוא מוליך להר ציון, את זה ראית. כן, אני בציון. משמאל לחלפנים יש רחוב שכולו מקורה בכימרון שנקרא רחוב הבשמים. שם מוכרים, תשימו לב, את כל פירות העיר, בשמים ותבלינים. בקצה רחוב זה יש מקום שבו מוכרים דגים. מאחורי שוק הדגים יש כיכר גדולה מאוד, פחות או יותר בכניסה לשוק הדגים שהיינו לפני כמה דקות, שבה מוכרים ביצים, גבינות, עופות וציפורים. עכשיו, תחשבו על כנסיית אלכסנדר מיירסקי. תחשבו על הכניסה לרחוב לכנסיית אלכסנדר מיירסקי. בצד ימין של שוק זה נמצאות חנויות צורפי הזהב, צורפי הכסף הסורים, ושם מוכרים את כפות התמרים שהצליין נושא עמו אל מעבר לים. עכשיו, אני בדקתי את זה היום עוד פעם בטק, בצד ימין של שוק זה נמצאות חנויות הצורפים הלטינים. כן, הלכתי עוד פעם לטק, וואלה, כתוב פעמיים בצד ימין, מן הסתם התבלבל, אבל זה מה שכתוב. תביא את כל הבא.
ליד השירותים. למול. בית הכבוד. כן. מיקי, אמרת שיערות אלו בלבל. פה צריך להיות משהו. תפעלו. בצד ימין. הוא אומר פעמיים בצד ימין, כן. בצד ימין של השוק הזה ובצד ימין של השוק הזה. שהכל נמצא בצד ימין. בסדר, אוקיי. אז אחד ליד השני נמצאות ולא הלך לחברים שלו 100 מטר בכפר ליד. כלומר, זאת ההוכחה, כן. במקומות הצליינות השונים, באתרי הצליינות השונים, באתרי הצליינות השונים יש סימנים מובהקים. בסנטיאגו דה קומפוסטלה יש את הצדק. בירושלים יש את כפות התמרים. כפות תמרים זה דבר נדיר באירופה, אי אפשר להשיג אותו. אם אתה מסתובב, לא שומעים? לא, שומעים מצוין. דיברתי בשפת ידיים. משהו מנהלתי. אוקיי. כפות תמרים זה לא משהו שרואים באירופה, לכן מי שבא עם כפות תמרים הוכיח שהוא היה בירושלים. כן, זה חלק חשוב במהלך הזה של הצליינות. בקצה החנויות נמצא מנזר נשים שנקרא סנטה מריה הגדולה. מאחורי מנזר זה נמצא מנזר בנדקטיני שנקרא סנטה מריה הלטינית. יש את הכניסה שלו, רואים אותה יפה, איפה שהייתה הבמה שם וקשקשו, שם הייתה הכניסה, אפשר לראות אותה. ממש מעניין, לפני 120 שנים שיקמו את וילהלם השני, הגיע לבקר בארץ, שיקמו את הכנסייה הזאת, והיה להם מספיק את המודעות של לשלב את הכנסייה הצלבנית בתוך המבנה של הכנסייה המשוקמת. כנסיית הגואל. כן, כנסיית הגואל. ממש רואים חלק... השערים, נכון. ממש יפה, הם עשו את זה, נשאירו את זה, ורואים את זה. בהזדמנות תגיעו לשם, תראו, מה אני אגיד לכם. גם בפנים עשו חפירות. כן, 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 לגמרי. מקום מאוד מומלץ להיכנס, יש שם חצר, ומקום יפה, והרבה ממצאים. אוקיי. מאחורי זה מגיעים להוספיטל, כן, ההוספיטל הגדול של ירושלים נמצא מעבר, מה שנקרא המוריסטן. מוריסטן זה שיבוש של מילה פרסית שמשמעותה בית חולים, שזה תרגום של המושג שהיה פה, והוא הופעל בתקופה הממלוקית על גבי המערכת הקודמת הצלבנית. לגבי הצלבנים צריך לומר שההוספיטל מילא שתי פונקציות חשובות. אחת היא הייתה הטיפול בחולים, והשנייה הייתה אירוח. כן, כמו שכולנו יודעים, המילה הוספיטליטי באנגלית משמעותה אירוח, לא משמעותה לאשפז מישהו בבית חולים.
ואם אתה שחק את כפול המשמעות הזאת, והיה להם גם את זה וגם את זה, וזה באמת מרכז מאוד חשוב בירושלים הצלבנית, ממש מול כנסיית הקבר נמצא ההוספיטל, מרכז המסדר ההוספיטלרי הגדול, החשוב, המרכזי, נמצא שם. כן. לא תמיד, לא תמיד. פה, כן. מה זה? אוקיי, חברים, ברשותכם. על כל פנים, ההוספיטלרים נמצאים פה, התגלו פה אגב כמרונות מאוד יפים של המכלול ההוספיטלרי בחפירות שנערכו כאן לפני כמה שנים. איפה בדיוק? פה בפנים. אולם ענק, מדהים. מה, מתחת ל... מדהים, מדהים. אוקיי. וכאמור, זה באמת... חלק מאוד משמעותי. הרחוב שמוביל מהחלפנים אל עבר שערי הזהב נקרא רחוב המקדש, מה שקוראים לו היום רחוב שער השלשלת, כן, נקרא שער המקדש, כי הוא מוליך אל המקדש שבו נמצאים שערי הזהב. המקדש, איזה מקדש? טוב, טוב, תכף. זה מה שאני שולח לך. עוד ממש גילוי ממש מהזמן האחרון, בצד שמאל מעל הרחוב שמוליך אל המקדש נמצאים הקצבים שמוכרים בשר לתושבי העיר. כן, היום הקצבים נמצא פה, אז הוא נמצא לאורך רחוב השלשלת, בצד המזרחי של העיר, ו... אנחנו לא נרד לשם, אני חושב שלא נרד לשם, אבל אנחנו לא נרד לשם, אבל התגלה ממש לאחרונה, התגלה מקום הקצבים של ירושלים הצלבנית עומד. כן, מישהו, הפיקוח של הרשות העתיקות הסתובבו פה קצת, מישהו עשה פה איזשהו שיפוץ, נכנסו פנימה, הבניין עומד על תילו. איזה בניין? שוק, מקום הקצבים. אבל מזהים את זה לפי התיאור פה. לא, אבל לפי התיאור פה ממש, כן, מעל הרחוב, אולם ענק, זה הרחוב של הקצבים. עכשיו צריך להבין עוד משהו, מפה למטה, לכיוון רחבת הכותל, יש שם את האזור של הבורסקאים והצבאים וכל האזור של אזור התעשייה, נקרא לו המזהמת של ירושלים, הכל ביחד. כלומר, אם פה שמו את שוק הכסבים במרכז העיר, שם שמו אותו בשולי העיר, ו... כן, והקצבים שוחטים את הבהמות ואז פושטים את האורות ומעבדים את האורות ואת כל הדברים האלה, הכל בפינה שם רחבת הכותל רבתי. גם גלו שם כל מיני מתקנים תעשייתיים בחפירות של שניהל אבי סלומון שם למרגלות, מה שנקרא בית ה... לא יודע מה... אוי נצחק, כן. לא, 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 אוי נצחק. ברחבת הכותל בצד המערבי שלו. בית, כן, בית המורשת. בית ה... כן. כן, זה לא חכות. חכות המזרחי. כן. אוקיי, אז שם התגלו אגנים גדולים של תעשייה, יכול להיות ששם הצבאים שכתב עליהם, אוי בנימין ניטודלה, כל מיני דברים מהסוג הזה, הכל נמצא שם מרוכז. אני חוזר למשהו שדיברתי קודם, כשמדברים על איכות סביבה בירושלים הצלבנית, האנשים האלה שמגיעים מרקע כפרי בלתי מתקדם לחלוטין באירופה, משאירים את הסחורות עתירות הנפח מחוץ לעיר, את הסוסים מחוץ לעיר, את התנורים מחוץ לרחובות שבהם עוברים הצליינים, את התעשיות המזהמות בצד המזרחי למטה עם ניקוז טוב, איכן שרוב הרוחות לא מגיעות, ממש
מישהו חשב איך... רגע. כאמור, מישהו חשב איך לדאוג לכך שהצליינים כשהם עוברים בתוך העיר הזאת תהיה להם חוויה נעימה, אסתטית, לא בעייתית מבחינת תחבורה, לא בעייתית מבחינת תברואה. הלוואי על עיריית ירושלים של ימינו ונאמר אמן. ובאמת רואים את שהושקעה פה מחשבה, כלומר יש היגיון בשיגעון, יש סדר בבלגן, אנשים יודעים איפה שמים את הדברים, למה הם שמים את הדברים וכן הלאה. כן, אגב, אם דיברנו, לא דיברנו על זה בשבועיים, אבל צריך להזכיר, כשמגיעים מלכי ירושלים הם חוזרים על אותה, לא יודע אם יקרו את זה טעות, אבל אותה פעולה שעושים האומיים ובונים את ארמון המלך בעל אקסה, ומהר מאוד הם מגלים שאם רוצים שמלך ירושלים יהיה מעורב בחיי העיר, טוב יעשה אם הוא לא יהיה שם. ומה שקורה זה שבסוף ימיו של בלדין הראשון ובראשית ימיו של בלדין השני, סביב שנת 1118, מוקם המסדר הטמפלרי, שהוא מסדר של נזירים לוחמים. לא ניכנס כרגע עכשיו לכל הסיפור מה זה ואיך זה, זה היה סיפור מאוד לא פשוט, בגלל שבנצרות לאנשי כנסייה אסור לשאת נשק באופן הכי ברור, והיה צריך היתר מיוחד של גדול הדור דאז ברנר מקלרבו, שמצא את היתר המיוחל שאפשר לאנשים האלה לעסוק בשני הדברים האלה בו זמנית, גם להיות נזירים וגם להיות לוחמים. לא ניכנס כרגע, סיפור נורא מאוד נורא מורכב. אבל מלך ירושלים יוצא מעל אקסה, עובר לאיזשהו מקום במרכז העיר, לא ברור היכן, ואז הוא עובר עוד יותר מערבה למגדל דוד, ושם הארמון הצלבני יוקם בשנות ה-50, 60, 70 של המאה ה-12. כלומר, הרעיון הזה של להיות במזרח העיר, בעיר התחתונה אם אתם רוצים, מוכיח את עצמו כבלתי יעיל ולא ידידותי לשליט העיר, ופעם אחר פעם אנשים שמנסים להיות שם, כי שם היה שלמה, כן, והם רואים את עצמם, כמו שפראבר כתב, כיורשי מלכי יהודה וכן הלאה, והם נורא חשוב להם כל העניין הזה, אבל חשוב, אבל הם מבינים שאם הם רוצים לשלוט בעיר כדאי שהם יהיו שם ולא בהר הבית. והר הבית הופך להיות למקום שיש בו שני מנזרים, אחד הוא מקדש שלמה ואחד מקדש האדון כיפת הסלע. כן, הטמפלרים יקראו אבירי ההיכל, או על שם הטמפלום סלומוניס, על שם ההיכל של שלמה. כן, זה לא המקום שבו יושבת הרבנות הראשית, אבל כבר לא. כבר לא, כן. כן, היום זה הרצל. היכל הכדורסל של הפועל תל אביב, קוראים לו היכל שלמה, אבל זה... אבל קוראים להם טמפלרים כי הם יושבים בטמפלום. כן, בטמפלום סלומניס. עכשיו, כמובן שהם יודעים שנבוכדנצר החריב את זה והכל טוב ויפה, אבל הם רואים את עצמם כיורשי היהודים, ולכן הם יושבים בארמון של שלמה, למרות שכולם יודעים שזה לא הארמון שבנה שלמה אחד לאחד, אלא מדובר במשהו אחר. מה זה מקדש האדון? מקדש האדון, כיפת הסלע, וזה המקום שבו ישו הגיע והוצג ועשה כמה וכמה דברים. עיין בברית החדשה שם שם. הייתה שם כנסייה ותפילה היה שם? כן, היה שם מנזר. ובמנזר הזה אגב היו עוד הרבה מבנים שפורקו מאוחר יותר על ידי האיובים והממלוקים, אבל זה הם לא היו, לגבי השאלה האם הם היו שערי זהב, לא,
הם לא היו שערי זהב, אבל שער הרחמים היה נפתח בתקופה הצלבנית. כן, היה אפשר, פעם בשנה לפחות הם היו נפתחים, והייתה עוברת תהלוכה מגד שמנים נכנסת דרך שער הרחמים. תהלוכה יהודית? מה פתאום? נוצרי. בהי. יהודים אמיתיים. ישראל האמיתי. אבל זה... זה שברוח. כן, זהו. זה עדיין היה נפתח, כן? וזה לא שער, שער זהב הוא כאילו פה בהמשך. זה שושלת. לא, זה שער השלשלת. זה שער הזהב... מה שכתוב פה... כיוון אחר כדרון. השער הזהב שאתה קורא פה. לא, תפתח בהתחלה. המידע שבו נמצאים שער הזהב. כן. מאחורי מקדש האדון, כבר אם אתה בא מפה, מאחורי המקדש. אוקיי. בואו אנחנו נרד לאיזשהו מקום טיפה יותר נוח. מה? איך החתול נכנס? אז יש מעקב. כי מאחוריי, ממולכם, רואים שוק צלבני בנוי לתלפיות. כלומר, בניגוד לפנייה של הקרטו הרחב וכל מה שאנחנו מכירים, השוק הזה הרבה יותר צר. אפשר לראות אותו, את הפנייה שלו ממש, החנויות שהיום מוכרים בהם את הסחורות פה, כל אחד מהם מחנות צלבנית אחרת. מה שעשוי פה זה באמצעות קמרונות מוצלבים שהולכים לאורכו של הרחוב הזה. זה הרחוב הצלבני כפי ששוחזר ושוקם, אבל לא היו צריכים לעשות פה הרבה יותר מדי עבודת שחזור. הוא באמת עומד... הכל מצאו שלם? לדעתי כן, כלומר עד התקרות עומד. מה? עד מתי השתמשו בשוק הזה? עד איזה שנה? הוא נחפר בחפירות של אביגד. כלומר, אנחנו נמצאים פה מתחת למפלס הרחוב של ימינו. כן, זה רחוב היהודים, רחוב חב"ד, נמצא שני מטרים מעלינו. בשלב מסוים סגרו את הבאס, סגרו את העסק. כן, כן, הרחוב הזה נסגר, הוא נשמר... לדעתי כן, אני לא חושב שהייתה אליו פגישה לפני 67. למיטב ידיעתי, הרחוב, מפלס הרחוב, יכול להיות שזה שימש כמרתפים של הבתים מעל, או כל מיני דברים כאלה, אבל הרחוב עצמו עבר היכן שהגברות הנכבדות, הגבר והגברת הזאת אומרים. זה רחוב היהודים, רחוב חב"ד, אנחנו מכירים אותם. כן? אבל המקום הזה... המקום הזה כאמור נשמר באופן סדור. עכשיו אני רוצה לומר 2-3 מילים על המערכת השווקים שמתרחשת פה. כלומר, דיברנו על זה ודיברנו על זה כבר בעיר המוסלמית, שיש את המעבר מהשווקים שיש בהם הכל, הסופרמרקט בלשון, בשפה מודרנית, שיש בעיר הרומית, למרקט, הרחוב המתמחה שיש בעיר המוסלמית וגם בעיר הצלבנית. העיר הצלבנית מגיעים, אז יש את רחוב שוק הצורפים הסורי ושוק הצורפים הלטינים ושוק הביצים ושוק העופות ושוק הציפורים, והרזולוציות הן מאוד מאוד מדויקות. כלומר, כל דבר נמכר באזור מסוים ומסודר וזה מאורגן, אבל כאמור, זה חלק מהעניין. דבר נוסף שיש פה, יש פה רחוב, הרחוב מערבה יותר, הרחוב המרכזי, איפה שהיה את הריח הנפלא של הקליזים, יש רחוב בירושלים הצלבנית שנקרא רחוב הבישול הרע. כן, אני יכול לקרוא לכם את זה בטקסט. למה הוא נקרא רחוב הבישול הרע? כן.
לפני החלפנים, מעבר לרחוב הבשמים, יש רחוב שנקרא הבישול הרע. ברחוב זה מבשלים את הבשר שמוכרים לצליינים. ואם הולכים מרחוב זה לקבר הקדוש, מעבר לרחוב הבישול הרע, יש רחוב שנקרא רחוב המקורה, שבו מוכרים בדים והוא מקורה כולו, ברחוב זה מגיעים אל הקבר הקדוש. כלומר, מה זה אומר? זה אומר את הכלל הידוע שפריירים רק מתחלפים. כלומר, כמו שהיום מוכרים לתיירים ולצליינים פה שווארמה מחתולים ומאוד כל מיני דברים, אז גם אז עשו משהו דומה, כן, ומכרו לתליינים. אבל זה הבדיחה, כן, אבל בפועל מה שקורה זה שאותם צליינים שקצה נפשם בלחם הקלוקל שמקבלים שם באוספיטל או בחינם, כן, והם יכולים להרשות לעצמם, אז הם הלכו וקנו אוכל בחוץ. עכשיו הקונספט הזה של לאכול בחוץ זה קונספט מודרני, כי בן אדם בעולם העתיק אכל בבית, ואם הוא לא אכל בבית אז הוא הלך עם שקית שהיה בה אוכל ואיתו את זה הוא אכל בהמשך היום. כלומר אלה השיטות שבהם עבדו אנשים. לצאת לבלות, לאכול במסעדה ועוד כל מיני דברים, זה כל דבר שאנחנו עושים היום, אבל בעבר זה לא היה כל כך מקובל ולא היה כך שכיח. אבל בן אדם שנמצא רחוק מהבית ומה שהוא יכול לקבל זה את אותו אוכל של ההוספיטל שנותנים לו בנדיבות ואין לו שום מילה רעה לומר להם, אבל נשבר לו מזה, אז הוא רוצה לאכול בשר, הוא רוצה לאכול משהו מבושל, אז הוא הולך לחנויות שמוכרות את זה. הם לא אהבו את מה שהם קיבלו פה כנראה, הם היו יותר עניני טעם ממה שמכרו להם, אבל זה השם שהתקבל והתקבע בתודעה של האנשים, שזה רחוב הבישול הרע. אבל זה שוב מחזיר אותנו לכל הסיפור הזה של הארגון של העיר לקראת הצליינים. וצריך להבין שהצליין שהגיע, הוא הגיע פעם בחיים. כלומר היום, מה הבעיה? אתה רוצה לנסוע מאנגליה לישראל, אתה עולה על המטוס, 5 שעות, אתה נוחת בשדה התעופה בן גוריון, נוסע לאן שאתה נוסע, חוזר כבר שבועיים, לא קרה שום דבר. הצליין הגיע למסע שהוא עשה אותו פעם בחייו. כן, פעם דיברתי עם מדריכת תיירים של פיליפינים. אמרתי לה, כן, אתם יודעים, מדריכי תיירים הרבה פעמים מרוויחים טיפים מפה וטיפים משם ועמלות ועוד כל מיני דברים מהסוג הזה. ואמרתי לה, כן, אבל מי שמגיע שם מהפיליפינים הם דלפונים, אתה לא מבין. זה אנשים שעושים את המסע של החיים שלהם, הם מוציאים כסף ביד רחבה. פעם אחת עושים את המסע, זה לא דבר שגרתי בעבורם, הם עושים את זה באופן שכיח, הם מוצאים המון כסף. וגם כאן, האנשים שהגיעו, קודם כל אלה שהגיעו מאירופה, למרות שזה היה בחינם וכל מה שאתם רוצים, הם עדיין היו הצליינים העשירים. כי הצליינים העניים הלכו לסנטיאגו דה קומפוסטלה, הם הלכו ברגל, לא היו צריכים לקחת ספינה, לא לקח יותר מדי זמן. צריך להבין שיש את ההוצאה של הכסף שאתה מוציא מהכיס, יש את ההוצאה של הכסף שאתה לא מכניס לכיס. כלומר, בן אדם שיוצא למסע צליינות שלוקח 4 חודשים, 4 חודשים הוא לא עובד. עכשיו, ההוצאה הפסיבית הזאת היא משמעותית. יותר מזה, כאשר מגיעים, יש פה אנשים שאומרים, אוקיי, פעם בחיים אני מגיע לכאן, אז אני רוצה להיות בפסחה בירושלים, זה מאוד חשוב, אבל אני נורא אשמח להיות בחג המולד בבית לחם. עכשיו, מה זה בירושלים בית לחם? זה 3 שעות הליכה? זה כלום, כן? אבל פסחה זה באפריל, ובדרך כלל, וחג המולד זה בדצמבר. ובין לבין מה אתה עושה? אתה מסתובב ברחובות, וזה, כן, אתם יודעים, בטלה מביאה לידי חטא וכן הלאה, אנשים מגיעים לפה לצורך חוויה רוחנית והם הופכים לפגע רע, כי
כי משעמם להם ואין להם מה לעשות ואין להם עבודה כי אף אחד לא רוצה להעסיק אותם. כי מי ירצה להעסיק מישהו מאירופה שנניח לצורך העניין מקבל שכר מינימום, שהוא יכול לקחת את המקומיים שמעובדים בשליש שכר מינימום, רבע שכר מינימום וכאלה דברים, אף אחד לא מעסיק אותם. האנשים האלה מטפסים על הקירות ומסתובבים בירושלים ונמצאים כאן והם מוצאים פה כסף, כן, הם הולכים פה לצורפים והם הולכים לזה והם הולכים לשם והם הולכים גם כן לרחוב הבישול הרע וקונים את כל התוכן וסך הכל הם אנשים שיש להם את הכסף כדי להיות פה כמה וכמה חודשים, לפעמים שנה שלמה. כלומר מי שהגיע והיה פה בחג המולד והיה פה בחג ההתגלות בתחילת ינואר סליחה הוא לא יכול לחזור בינואר לאירופה, הים סגור, כן, היום זה נשמע טריוויאלי, אבל מאוקטובר עד מרץ לא היה שייט בים התיכון, כן, לא היה שייט בים התיכון. למה בשייט חופים? בעיקר בשייט חופים, בגלל שאז אתה נוסע ב-90 מעלות לאורך קו המשברים ואתה חוטף מכות איומות ונוראות. כשאתה יוצא ללב ים זה פחות. סליחה. אבל אז יש לך בעיות ניווט. אבל תכלס, לא. לא עשו את זה. והמקרים הספורים שבהם אנשים כן יצאו לשייט, זה סיפורים של שייט נורא מסוכן ונורא מאתגר. כך שאנשים ניצרים פה ממרץ ועד מרץ וזה אתגר לא פשוט גם לעיר שמארחת אותם וגם להם עצמם. זה אתגר כלכלי, זה אתגר חברתי, זה אתגר... זה מגיע לעניינים של פשע, זה כל מיני סיפורים מהסוג הזה. זהו. אז... הוא לא מתאר תורים של זנות, זה יפה. מה? זה כמו מעמד, הוא לא מתאר תורים של זנות, זה ככה הולך עם זנות שם שם. בסדר, גם זה היה. כלומר, יש תיאורים של התינוקות שמשאירים אותם בהוספיטל. כן, זה... זה קרה כמובן בדרך ניסית, אבל זה... זה מה שקורה בהם. אבל היו פה כל, כנראה כל מיני הריונות בלתי רצויים איכשהו. אבל בסך הכל מדובר פה באמת בעיר שמתמודדת עם האוכלוסייה הזאת. היא מאוד מאורגנת מבחינת הלוגיסטיקה, לאפשר זרימה של צליינים, להביא אותם מכאן לשם, כל אחד למקום שהוא רוצה, לאחסן אותם, לתת להם אוכל, כל זה קיים. העיר יש בה כל טוב, יש בה, כן, בן ירושלים, אחד ממלכי ירושלים, בלדין השני, מחליט שהוא פותר את הנכנסים בשערי העיר מתשלום מכס. אז הנה הוא מכניס את המסחר פנימה, ובאמת העיר משגשגת והעיר מוצלחת והעיר... כל זה, אלה דברים שמתרחשים במהלך התקופה הצלבנית. שהיא בסך הכל תקופה מאוד טובה לעיר. כן, אנשים שגרים פה חיים טוב, חיים מאורגן, חיים מסודר, חיים נקי. כן, יש חוק שמחייב את בעלי החנויות לנקות את המדרכה ליד החנות שלהם. כן, ובאמת אתה רואה שמישהו פה חושב על איך לארגן את החיים שהם יהיו חיים נחמדים ונעימים ושאנשים שיגיעו לפה תהיה להם חוויה טובה. ושלא יגידו, הגענו לירושלים והייתה מזוהמת והייתה מלוכלכת והייתה... ויש פה... אז עם כל הבעיות האלה, הם מארגנים את העיר הזאת באופן שעיקר הפעילות שלה מתרכז באזורים האלה. אני חושב שאנחנו נסגור פה, נתחיל להתקפל. אם יש לכם שאלות זה הזמן. סליחה? אני לא שומע. יופי, אין שאלות. אז ערב טוב, ניפגש בעוד שבוע בשיעור המומלץ.